פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו, פרשת בחוקותיי שנת תשע"ו, מסיימים בסייעתא דשמיא את החומש השלישי, חומש תורת כהנים. נעסוק היום בעזרת השם בדברי הגמרא במסכת מגילה דף למד א'. תניא, רבי שמעון בן אלעזר אומר, עזרא תיקן להם לישראל שיהיו קוראים קללות שבתורת כהנים קודם לעצרת, ושבמשנה תורה קודם ראש השנה. מיתמה אמר אביי ויתימה ריש לקיש, כדי שתכלה השנה וקללותיה. הגמרא אומרת לנו שתקנת עזרא הסופר הייתה לקרוא קללות לפני ראש השנה ולקלוא קללות לפני חג העצרת, והסיבה כדי שתכלה שנה וקללותיה. בסדר התורה שאנחנו קוראים היום אין בכלל ספקות, אין בכלל תהיות, הדברים מסודרים באופן נפלא. השבת אנחנו נקרא פרשת בחוקותיי. אומר תוספות, צריכה להיות שבת חציצה כדי שלא להסמיך את הקללות אל המועד, אז ממילא יש שבת אחת חוצצת, קוראים פרשת במדבר, והיא חוצצת בין הקללות לבין המועד. השנה ברוך השם יש לנו שתי חציצות, גם פרשת במדבר וגם פרשת נשוא. אבל תוספות אומר שצריכה להיות חציצה אחת, והחציצה הזאת היא פרשת במדבר. לפני ראש השנה קוראים פרשת כי תבוא, שם ישנם 98 קללות, בלשון חז"ל 100 חסר 2, וגם שם יש פרשה אחת חוצצת, או ניצבים או ניצבים וילך, תלוי לפי סדר הפרשיות של אותה שנה. אם ככה תקנת עזרא לקרוא קללות בימים שאנחנו קוראים היום את התורה על פני שנה שלמה, זה מסודר טוב. השבת פרשת בחוקותיי, מסיימים את הקללות, שתי שבתות חציצה, ואחרי זה מגיע חג השבועות. אבל צריך לדעת שבתקופתו של עזרא הסופר עצמו היו קוראים את התורה במשך 3 שנים. אם היו קוראים את התורה במשך 3 שנים, אז אף פעם לא יצא שפרשת בחוקותיי יצאה לפני חג העצרת. אם ככה, איך הסתדרו באותם ימים של עזרא הסופר שקראו את ספר התורה על פני 3 שנים? שאלת המהריץ חיות שם בגמרא במסכת מגילה, והתשובה שאומרים המפרשים, בתקופתו של עזרא הסופר היו מוציאים ספר תורה מיוחד, כמו שעושים בשבת ראש חודש, קוראים את פרשת השבוע, קוראים את פרשת השבוע של אותו שבוע, ולאחר מכן מוציאים ספר תורה וקוראים של ראש חודש. כך היה נהוג בתקופת עזרא הסופר. אם היה יוצא פרשת השבוע פרשת פקודי, אז היו מוציאים ספר תורה וקוראים בתורה פרשת פקודי פרשת שבוע, והיו מוסיפים קריאה של הקללות. אז הקללות היו לפני ראש השנה, היו קוראים את הקללות שבתורת כהנים. לפני חג השבוע, לפני ראש השנה, היו קוראים את הקללות שבמשנה תורה. למה זה לפני ראש השנה ולמה זה לפני חג השבועות? זה עניין בפני עצמו, לא כרגע הזמן לעמוד בזה. אבל בכל אופן, אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו. מה הסיבה לקריאת הפרשיות הללו לפני המועדים? אומרת הגמרא, כדי שתכלה שנה וקללותיה. שואלת הגמרא שם במגילה דף ל"א עמוד ב', בשלמה שבמשנה תורה איכא, מובן היטב למה לפני ראש השנה באל"ף בתשרי קוראים קללות, כדי שתכלה שנה וקללותיה. זה סיומה של שנה, מסתיימת השנה בפרשת ניצבים, זו השבת האחרונה של אותה שנה, אז מילא תכלה שנה וקללותיה. אבל שואלת הגמרא, אלא שבתורת כהנים, הקללות שנמצאות בתורת כהנים, פרשת השבוע, פרשת בחוקותיי, עתו עצרת ראש השנה? האם עצרת זה ראש השנה? אומרת הגמרא, אין, כן, עצרת זה ראש השנה. למה? משום שלמדנו בגמרא במסכת ראש השנה שבעצרת נידונים
על פירות האילן. אלה דברי הגמרא במסכת מגילה. פירוש הדבר שבעצרת נידונים על פירות האילן, מקור הדברים, זו גמרא במסכת ראש השנה, בדף ט"ז. בארבעה פרקים העולם נידון, בפסח על התבואה, בעצרת על פירות האילן, בסוכות נידונים על המים, ואדם נידון בראש השנה. אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, ממשיכה הגמרא לעסוק באותם ארבעה פרקים שהעולם נידון בהם, אומרת הגמרא, אמר רבי יהודה משום רבי עקיבא, מפני מה אמרה תורה הביאו עומר בפסח? למה אמרה התורה להביא עומר בפסח? מפני שהפסח זמן תבואה. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני עומר בפסח כדי שיתברך לכם תבואה שבשדות. ומפני מה אמרה תורה, הביאו שתי הלחם בעצרת? מפני שעצרת זמן פירות האילן הוא. אמר הקדוש ברוך הוא, הביאו לפני שתי הלחם בעצרת כדי שיברכו לכם פירות האילן. ומפני מה אמרה תורה, נסחו מים בחג? אמר הקדוש ברוך הוא, נסחו לפני מים בחג כדי שיתברכו לכם גשמי שנה. ואמרו לפני מלכויות זיכרונות ושופרות, מלכויות כדי שתמליכוני עליכם, זיכרונות כדי שיעלה זיכרונכם לפני לטובה, ובמה בשופר. גמרא ידועה, מפורסמת, דיברנו עליה רבות לפני הימים הנוראים, אנחנו רק רוצים לחזור על הדברים. בחג הפסח נידונים על התבואה, בחג העצרת נידונים על פירות האילן, בחג הסוכות נידונים על המים. אומרת הגמרא, אתה יודע למה קוראים קללות? משום שבחג העצרת נידונים על פירות האילן. שואל רבי צדוק הכהן מלובלין בספרו פרי צדיק בפרשת בחוקותיי, שאלה מאוד יפה, למה לא מוציאים ספר תורה לפני חג הפסח, שבועיים לפני פסח, תוציא ספר תורה בראש חודש ניסן, תקרא בו כללות, למה? כי בחג הפסח נידונים על התבואה, בשלמה בחג הסוכות, אתה לא יכול לעשות את זה, כי אתה קורא כבר לפני ראש השנה, שבועיים לפני ראש השנה, זה כבר עולה גם לסוכות, כי אין לך בין ראש השנה לבין סוכות, אין לך שבועיים שאתה יכול לקרוא את הכללות עם שבת אחת הפסקה. אבל למה שלא תקרא כללות לפני חג הפסח? תוציא ספר תורה, תקרא כללות, כי בחג הפסח נידונים על פירות, על התבואה. האם תבואה פחות חשובה מפירות האילן? שאלת רבי צדוק הכהן מלובלין. אני רוצה להציב שאלה נוספת בעניין הזה, שאלה נפלאה ביותר. בחלק מבתי הכנסת נוהגים לקשט את בית הכנסת לחג השבועות. מביאים פרחים, מביאים עצים, כל אחד ואחד כמנהגו. אצל בני עדות המזרח זה לא כל כך נהוג, יש כאלה שכן נוהגים. מה? נהוג? מה? אשריך, איזה בית כנסת? איפה זה? הוא אשכנזי. בקיצור, אני אומר זה מנהגים שונים, כיוון שאני השבוע דיברתי קצת על זה, אז כל אחד אמר, אצלנו לא מקשטים, אצלנו כן מקשטים, כל אחד ואחד במנהגו. הבית יוסף לא מביא את זה. אם הבית יוסף לא מביא את זה, אז אין מקור לעניין הזה של קישוט פרחים אצל בני עדות המזרח. אבל המגן אברהם מביא את זה. אומר מגן אברהם, נוהגים להעמיד ענפי אילנות ומרבים בפרחים המריחים לשמחת יום טוב. מביאים את זה לשמח יום טוב. מה? ממש לא. ממש היה אשכנזי. זה שהספרדים לקחו את זה, זה דווקא מאשכנזים הפעם. הפעם זה חריג. טוב, בכל אופן, נוהגים לקשט את בית הכנסת. אני אומר שוב, כל אחד ואחד במנהגו. בבתי הכנסיות של האשכנזים בני ליטא, שנוהגים כמנהג הגרא, לא תמצאו אפילו עלה אחד לרפואה. שום דבר. לא מקשטים, משום שהגאון מווילנה כותב שאסור לקשט את בתי הכנסת בפרחים. כך כותב הגאון מווילנה, מנהג עקום הוא אומר, כך נוהגים הגויים. אז הם אלה לא מקשטים את בית הכנסת, זה המנהג שמביא הגאון מווילנה, וכך נוהגים בישיבות, לא מקשטים שום דבר. אבל מנהגי נוסח ספרד, ובעיקר מקהלות החסידים, נוהגים לקשט את בתי הכנסת
בקישוטים רבים. אם פעם הייתם בבית כנסת של אדמו"רים בחג השבועות, מקשטים את הארון קודש בפרחים, מקשטים את הבימה בפרחים, המקום שיושב הרב מקושט בפרחים, בן פורת יוסף, חצי גינה נמצאת שם בתור בית הכנסת. ממש משהו מפואר מאוד, באמת משהו מיוחד מאוד. טוב, מה הסיבה, מה מונח בזה? כותב המגן אברהם, ונראה לומר הטעם, יש 50 טעמים לפחות למה מקשטים את בית הכנסת, אבל לא זה הנושא שלנו היום, אני רק רוצה להביא את המגן אברהם. אומר המגן אברהם, ונראה לומר הטעם, שיזכרו בעצרת שנידונים בו על פירות האילן ויתפללו עליהם. היות ובחג העצרת נידונים על פירות האילן, מרגע כולם יראו אילנות, אז יזכרו להתפלל על פירות האילן. נו, כל אחד שואל את עצמו, אילני פירות לא מביאים לבתי הכנסת. מה מביאים? אילני סרק. אף אחד לא כותב תפוזים ושם את זה בית הכנסת, אף אחד לא כותב רימונים ושם בית הכנסת. מה אתה מביא? מביא סתם כל מיני עצים, אני יודע, קקטוסים, אני יודע, אקליפטוסים, ברושים. סתם מביאים כל מיני אילנות יפים, את כל מיני דברים, מפרחים, צבעוניים, אבל לא מביאים אילנות. אם ככה, מה העניין? אז כנראה תזכורת, בן אדם רואה פרחים ואת הכנסת, אז אומר, oh, פרחים, אז אני אתפלל עליהם. בא הספר מנחת הארון ושואל שאלה מאוד יפה. אז למה לא שמים בחג הפסח, למה לא שמים שיבולים? ישימו שיבולים, כי בחג הפסח נידונים על התבואה. מה? פסח לא צמחו שיבולים? למה? למה לא? רות הלכה בימי קציר חיטים. מתי זה קציר חיטים? יש מחלוקת במפרשים, מתי זה קציר חיטים? ממה אתה מביא את האומר? כן, מותר לאכול חיטים חדשים. מהרגע שאתה מביא את העומר, מותר כבר לאכול את החיטה החדשה. נו, אז יש חיטים, ואם אין, אז תיקח משנה שעברה. מה הבעיה? אז תשים חיטים. אתם שרים? מצוין. יצאתם ידי חובה. רבותיי, אנחנו רוצים להבין מה מונח כאן. שואל הספר מנחת אהרון, שאלה מאוד יפה. אז למה לא שמים תבואה בפסח, ישימו תבואה בבית הכנסת כדי שיזכרו להתפלל על התבואה? שאלה נוספת הוא שואל, למה לא מביאים בחג הסוכות שני דליים של מים בחג הסוכות לבית הכנסת? כל אחד ישאל, מה קרה, הביאו דליים? תגיד להם שבחג הסוכות נידונים על המים. נו, אז למה צריכים להביא רק כדי לזכור את העניין הזה? טוב, זה שאלת הספר מנחת אהרון, שאלה מאוד יפה, והוא עונה תשובה בשם ספר שנקרא שיח יצחק. וכתב השיח יצחק בשו"ת שיח יצחק, אור החיים רש למד זין. כוונת המגן אברהם שבפסח מתפללים, שבחג הסוכות לא מביאים מים, ובחג הפסח לא מביאים שיבולים, ולא מביאים שום זכר לעניין הזה, רק בחג העצרת, בגלל סיבה פשוטה. אומר הספר הזה שו"ת בית שיח יצחק דבר נפלא. בחג הפסח, ביום הראשון של פסח, מתפללים על הטל. יש תפילה על הטל? בתפילה על הטל אנחנו מבקשים כבר על התבואה. טל תן לרצות ארצך, שיתנו ברכה בדיצח, רוב דגן בתירוש באפריצח, קומם עיר בה חפצך בטל. טל צווה שנה טובה ומעותרת, פרי הארץ לגאון ולתפארת. על מה אתה מדבר? כל התפילות שלך אתה מתפלל על התבואה, אתה מתפלל על הפירות. נו, אז יש לך תפילה. בחג הסוכות, אומר הספר שיח יצחק, כל השבוע אתה מתעסק רק עם הפירות. מה אתה מתעסק? כל ההקפות שאתה מקיף את הבמה, אתה מבקש על המים, אתה מבקש על הפירות, שהקדוש ברוך הוא יביא ברכה בפירות, שיהיה פירות טובים. מגיע היום שמחת תורה, מה אתה מבקש? גשם. אז אתה מבקש על הגשם, אתה מבקש על הפירות, כל מה שאתה סובב סביב הבימה כל השבוע, אתה מבקש על זה. אז מה אתה צריך לתלות צהורים? מה אתה צריך להביא דליים? מספיק הדליים שאתה מביא בראש השנה עם שני קרפיונים שמתו על קידוש השם עוד לפני שנכנסו לבית הכנסת. גם זה מספיק. או צביא דליים, אתה מתפלל על זה, מספיק מה שאתה מתפלל על זה. כך אומר הספר שיח יצחק, ולכן הוא אומר, מביאים את הפירות, מביאים את האילנות דווקא בחג השבועות,
כי לא מתבקשים פה לא על טל ולא מבקשים בו לא על גשם, לכן כל התפילה היא על דבר אחד, שנזכור להתפלל על הפירות. אלה הדברים שאומר הספר מנחת אהרון בשם ספר שיח יצחק. אנחנו בעזרת השם רוצים להגיע ליסוד אחר לגמרי בכל ההבנה של חג השבועות, מה זה שמציבים אילנות בבית המדרש, מה זה, מה מונח בזה, מה העומק שבזה, וננסה להבין למה מוציאים ספר תורה דווקא לפני חג השבועות ולא מוציאים ספר תורה לא לפני סוכות וגם לא לפני פסח. השלה הקדוש בנר מצווה מביא, חייב האדם לשמוח ביותר בחג השבועות, ומכל מקום גילו ברעדה כתיב, כי היום הקדוש הזה הוא יום הדדינה. אומר השלה הקדוש, חג השבועות הוא יום הדין. המקור של השלה הוא מספר שנקרא תולעת יעקב, ספר בהקבלה מאוד קדום, ששם הוא כותב כך, ודע, כי כמו שבראש השנה רצה הקדוש ברוך הוא להשגיח ולדרוש מעשי בני אדם, כי הוא יום הבריאה הראשון וחידוש העולם, וכמו שתקנו לומר זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. היום הראשון של הבריאה א' דשרי זה יום בריאת האדם, היום שבו נברא בו האדם, לכן אנחנו אומרים זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון. וכמו שביום הראשון לבריאה נדדן הקדוש ברוך הוא את האדם, כמו שכתוב בחז"ל, שעה ראשונה עלה במחשבה, השנייה נתייעץ עם מלאכי השרת, שלישי קיבל ספרו, רביעית גיבלו, חמישית רקמו, שישית עשהו גולם, שביעית נפח בו נשמה, שמינית הכניסו לגן עדן, שהיא ציווה עליו לא לאכול מעץ הדעת, בעשירית שרח, באחד עשר נידון ובשנים עשר יצא בחנינה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כשם שעמדת לפניי בדין ביום זה ויצאת בחנינה, ככה יעמדו בניך לפניי בדין ביום זה. פירוש הדבר שהיום הזה שנקרא בשם ראש השנה, חוזרים לנקודת ההתחלה, זה היום תחילת מעשיך, זיכרון ליום ראשון, חוזרים בחזרה ליום הראשון של הבריאה. אם חוזרים בחזרה ליום הראשון של הבריאה, אז זה יום שהקדוש ברוך הוא דן בו את בני האדם. כותב הספר תולעת יעקב, כך רצה הקדוש ברוך הוא ביום מתן תורה, שהוא מורה על חידוש העולם, ולהשגיח ולדרוש על מעשה העולם, ולדונו על פירות האילן, כדאית בפרק כמה, דראש השנה, זה בעצרת נידונים על פירות האילן, וכבר ביארנו, אומר לנו הספר תולעת יעקב, כי הנשמות הפורחות מאילנו של הקדוש ברוך הוא, והעולם כולו נידון ביום זה על התורה שניתנה בו, וביטלו עצמם ממנו, והוא אומרם על פירות האילן, בלא השלימם בתורה ובמצוות כראוי. אומר הספר תולעת יעקב, גם חג השבועות הוא יום דין. על מה? לא מי יחיה מי ימות, אלא בחג השבועות נידנים על ביטול תורה של השנה שעברה. קיבלת שנת חיים, הקדוש ברוך הוא נתן לך שנה של חיים. כמה למדת תורה? כמה השקעת בתורה? כמה חידשת בתורה? כמה עמלת בתורה? אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה. ובחג השבועות הקדוש ברוך הוא יושב עם פמליה שלו, כמו ראש השנה, מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו, מי במים ובאש, יש דין כזה גם בחג השבועות. על מה? על ביטול תורה, אומר הספר תולעת יעקב. מה זה נוגע? מה חג השבועות נוגע ליום הדין? אז הוא אומר, כי בחג השבועות נידונים על פירות האילן, והאילן זה האדם. למה האילן זה האדם? כי כתוב בפסוק, כי האדם עץ השדה. אז האדם זה האילן. והפירות היוצאים ממנו מהם? זה התורה והמצוות, אלה הפירות היוצאים ממנו. אז בחג העצרת נידונים על פירות האילן, כמובן שהדברים כפשוטו, נידונים הענבים והרימונים והתאנים והתמרים, הכל נידון. אבל נידונים על פירות האילן, פירוש הדבר, יש בזה עומק נוסף. מה העומק הנוסף? נידונים על פירות האילן, הכוונה לפירות של האדם שתורה ומצוות. מאיפה לוקחים את זה? נכון שהאדם נקרא עץ השדה, אבל מאיפה אנחנו לוקחים שהפירות הכוונה לתורה ולמצוות? זו גמרא במסכת סוטה. הגמרא בסוטה דף מבב דנה לגבי אדם שנמצא חלל באדמה, לא נודע מי היכהו. מצאו בן אדם מת, לא יודעים, יריעה בראש, לא יודעים מי הרג אותו. מה עושים? מודדים אל העיר הקרובה אל החלל, והעיר הקרובה אל החלל היא מביאה עגלה ערופה. מה עושים? לוקחים עגלה, מביאים אותה לנחל איתן. איתן זה לא בשפה שלנו, כי אנחנו היום קוראים לאיתן,
זה נחל שיש בו הרבה מים. בלשון חז"ל, מה שהתורה כותבת נחל איתן, הכוונה לנחל חזק, והנחל הזה אין בו מים, הוא יבש. מביאים אותו לנחל איתן, ושם עורפים את ראשו של העגלה, עורפים אותה בנחל איתן, ואז הם נוטלים את ידיהם ואומרים, ידינו לא שפכו את הדם הזה, ועינינו לא ראו, כפר לעמך ישראל וכו'. שואלת הגמרא, למה מביאים עגלה, ולמה לנחל איתן? למה? מה מונח בזה? אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן בר שאול, מפני מה אמרה תורה, הביאו עגלה בנחל, אמר הקדוש ברוך הוא, יבוא דבר שלא עושה פירות. דבר שלא עושה פירות, הכוונה לעגלה. למה? יש מחלוקת בין רבי לזרה לחכמים, עגלה בת שנתה או עגלה בת שתיים. לשתי הדעות, גם עגלה בת שנתה וגם לעגלה בת שתיים, הם לא נותנים פירות. אין אפשרות לעגלה, לא בת שנתה, ודאי לא. ובת שנתיים, נו, יש כאלה שאומרים שאולי כן נותנת פירות, למרות שבחז"ל משמע שהיא לא נותנת פירות עד שהיא נהיית בת ארבע שנים. אז אם ככה, אין לה אפשרות לתת פירות, תבוא עגלה שלא יכולה לתת פירות, ומה תעשו איתה? עורפים אותה. איפה? במקום שלא עושה פירות, זה נחל איתן, מקום שלא נחל יבש, ויחפר על מי שלא הניחו לו לעשות פירות. לא הניחו לו לעשות פירות, שואלת הגמרא, מה זה? מהי פירות? לא הניחו לה, מה זה פירות? אומרת הגמרא, אילי מפירייה וריבייה, אם אתה אומר שלא הניחו לו לעשות פירות כי יהרגו אותו, ומעכשיו הוא כבר לא יוכל ללדת, אם הוא לא יוכל ללדת, לכן אתה מביא עליו עגלה ערופה בנחל איתן, כי הוא כבר לא יכול לעשות פירות. אומרת הגמרא, אם ככה, הזקן והסריס, אחי נמי דלא ארפינן, אם ככה זקן בן 101 שמת, הוא כבר בין כך לא יכול להביא פירות, או שהוא סריס, הוא חולה, ובכלל לא יכול להביא פירות, אם ככה לא ירפו עגלה בנחל. למה? כי אם אתה אומר שבגלל שלא הניחו לו לעשות פירות, הכוונה לבלדות, אז אם הוא זקן או סריס, אז בכלל לא תעשה עגלה ערופה, ולא מצאנו חילוק בתורה בין זה לזה, בין סריס, מי שמצאו אותו מת באדמה, עורפים עגלה ערופה, לא מצאנו חילוק כזה. אז מה זה פירות? אומרת הגמרא, אלא הכוונה למצוות. מצוות הכוונה הפירות. אם ככה יוצא שהאדם נקרא עץ, והפירות שלו זה המצוות שלו, התורה והמצוות שמקיים, זה הפירות שלו. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא ביותר, כי לחז"ל הייתה קושייה מאוד פשוטה, למה מביאים עגלה? היה יותר טוב שיביאו פרה גדולה או פר גדול. למה? כי כתוב בתרגום יונוס בן עוזיאל, שבאותו רגע שהורגים, עורפים את העגלה, יוצאים ממנה נחילי תולעים, כך כותב התרגום יונתן בן עוזיאל, נחילי תולעים והולכים אל ביתו של הרוצח. הם יוצאים משם בטור ארוך אל הרוצח. אמנם אין מה לעשות עם הרוצח כלום, כיוון שאין עדים ואין התראה, והוא גם לא הרג בשוגג, אבל כולם ידעו, הנה זה הרוצח הסדרתי, כולם ידעו איפה הוא גר, לפחות לאף אחד לא התחתן איתו, כולם יזהרו ממנו. אז לפחות התופעה הזאת, אם ככה נשאלת השאלה, אם ככה למה אתה לוקח עגלה קטנה, תביא פרה גדולה, יצאו יותר נמלים, ילכו יותר מהר. אומרת הגמרא, לא, מביאים עגלה שלא יכולה לעשות פירות. אם לא יכולה לעשות פירות, תערב במקום שאין לו פירות, וככה יכפר על מי שלא הניחו לו לעשות פירות. אם ככה, רבותיי, למדנו מכאן, שהמושג שנקרא בשם עץ זה האדם, והפירות שלו זה התורה והמצוות. אומר אם ככה, הספר תולעת יעקב, תבין טוב מאוד, מה שבחג העצרת נידונים על פירות העגלן, זה לא רק ענבים והפרסקים ושזפים, זה דבר טוב מאוד שנידונים. אבל נידון כאן עוד דבר, כי האדם עצמו הוא עץ השדה, והפירות היוצאים ממנו זה התורה והמצוות שלו, וזה נידון, כי לא מוציאים ספר תורה, על פי מה שהוא אומר כאן, מובן טוב מאוד, שלא מוציאים ספר תורה על פירות, כי אם היו מוציאים ספר תורה על פירות, אז הם מוציאים גם ספר תורה לפני פסח, כי בו נידונים על התבואה. על פי מה שאומר כאן התולעת יעקב, מובן טוב מאוד, לא מוציאים ספר תורה כי נידונים בו על תבואה, לא נותנים ספר תורה כי נידונים על המים, לא מוציאים ספר תורה כי נידונים על פירות. הכוונה בפירות האילן הוא הרבה יותר עמוק. פירות האילן, הכוונה לפירות שיוצאים מהאדם בתורה והמצוות שלו, אלה פירות האילן, וזה נידון בחג השבועות, ולכן מוציאים ספר תורה, כמו שלפני ראש השנה יום הדין מוציאים ספר תורה, כי בו נידון האדם מי יחיה מי ימות ומבקיצו מי לא בקיצו, כך מוציאים ספר תורה נוסף. מתי? לפני חג השבועות. מה יש בחג השבועות? נידונים על פירות האילן, הכוונה למעשיו של האדם, והיות ומדובר על מעשיו של האדם, לכן מוציאים ספר תורה. זה היסוד הגדול שמשמע מדברי השלה. בשפת אמת, חג השבועות שנת תרס"א. כן רבנו,
עוד פירוש על מה? על קבלה ערופה. כן. איך הזבובים מוצאים את הרוצח? הם מרקים, על ידי... אה? על ידי שתואמים את הדם. נו, אז איך הם מגיעים לרוצח? הם לא יודעים. אה? כתוב בתרגום יונתן בן עוזיאל, כתוב תולעים. אה? אתה לארג' אתה אומר, שיהיה גם זבובים, מה שיכול להיות. אה? ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה מדברי. רבותיי, באה שפת אמת שבועות שנת תפרי סמך א', וכמו שהאילן מוציא פירות בכל שנה ושנה, כמו כן התורה מחדשת פירותיה בכל שנה. גם התורה קוראים לה עץ. איפה קוראים לתורה עץ? שנאמר עץ חיים היא למחזיקים בה. אז התורה נקראת בשם עץ. ולכן התורה מוציאה פירות בכל שנה. מה זה הפירות של התורה? חידושי תורה. חידושי תורה שאדם זוכה לחדש, זה הפירות שלה. אומר השפת אמת, ובכל שנה מחלקים, ותן חלקנו בתורתך, מחלקים את החידושים. כל אחד מקבל את הכוח לחדש בתורה, מחלקים בראש השנה, בחג השבועות, שזה הראש השנה של התורה, שנקראת בשם עץ. והפירות אל החידושים היוצאים משם. ולכן הוא אומר, בכל חג שבועות, זמן מתן תורתנו, מקבלים בני ישראל חלק התורה המתחדשת כל ימי השנה, ואחר כך מוציאים מהכוח אל הפועל כל אחד במקומו ושעתו, וזה התחדשות תלוי כפי הכנת כל אחד. ויום זה שורש התורה של כל שנה ושנה. מביא השפת אמת את דברי המשנה, עדכן עצמך ללמוד תורה שאינה ירושה לך, ופירוש הדבר שיכין כל אחד את עצמו לקבל חלק מהתורה המתחדשת בכל שנה, כי איננה ירושה אלא מתחדשת בכל שנה מחדש. דברי השפת אמת. בא הנציב בפרשת ראה, פרק ט' ז' פסוק י' ב', ועומד על פסוק שקוראים אותו בחג השבועות, לא בארץ ישראל. ידוע לכולם שבחוץ על הארץ ישנם שני ימי חג, יש חג שבועות ויש למחרת יש יום טוב שני של גלויות. אז ביום טוב שני של גלויות קוראים את הפסוקים בפרשת ראה שעוסקים בעניינים של חג השבועות. ועשית חג שבועות להשם אלוקיך. משל הגמרא התורה מביאה דברים שקשורים לחג השבועות. אני רוצה לסיים בפסוק האחרון. וזכרת כי עבד היית במצרים ושמרת ועשית את החוקים האלה. שואל הנציב מוולוז'ין, איזה חוקים? בחג השבועות אין שום חוק. בחג הפסח יש לך מצה ויש לך מרור ויש לך והגעת לבנך. אין לך בחג השבועות שום דבר. בחג הסוכות יש לך ישיבה בסוכה. בחג הסוכות יש לך ארבע מינים. מה יש לך בחג השבועות? מדאורייתא אתה שום דבר. בזמן שבית המקדש היה קיים היו מביאים שתי הלחם. מה יש לך בחג השבועות? שום דבר לא, אין לך שום דבר, אז מה זה ושמרת ועשית את החוקים האלה? על איזה חוקים אתה מדבר? אין שום חוקים בחג השבועות, שום דבר, יום שבת רגיל לכל דבר ועניין, יום טוב, מה מונח בזה? כותב כאן הנציב מוולוז'ין דבר נפלא, כאן רמזה תורה שיש לו לאדם לקבל על עצמו את התורה בחג השבועות. בפסוק הזה שנאמר ושמרת ועשית את החוקים האלה, כותב הנציב, יש כאן רמז מהתורה, שבכל שנה ושנה כל אדם צריך לחדש את קבלת התורה. הוא עצמו צריך להגיד נעשה ונשמע, הוא צריך לחזור בחזרה על האמירה של נעשה ונשמע לתחילת החזרה ליום מתן תורה. והנה יקשה הרשב"א בתשובה תף י' ג' על מה דעית בגמרא במסכת כתובות, בתולה נשאת ביום רביעי ונבעלת בחמישי. זה המשנה הראשונה במסכת כתובות למי שמכיר, אבל הגמרא בכתובות דפי מביאה עוד טעם מעבר למה שהמשנה מדברת. למה בתולה נישאת ביום רביעי? כי מככה היא נבעלת בחמישי, הואיל ונאמר בו ברכה לדגים. נאמר ברכה לדגים, פרו ורבו,
לכן החתונה היא ביום רביעי. אם החתונה ביום רביעי ונבעלת ביום חמישי, אז מילא יש ברכה שניתנה לדגים. אלמנה נבעלת בשישי, הואיל ונאמרה בו ברכה לאדם. שואל הרשב"א, איך החז"ל אומרים לנו את זה בגמרא במסכת כתובות, שמחתנים ביום רביעי בלילה? אז בשלמה על פי בדי הגמרא, שהמשנה אומרת מסכת כתובות, בגלל שבית הדין פתוח ביום חמישי, ואם יש לו טענה הוא יבוא ביום חמישי מיד לבית דין. זה המשנה הראשונה במסכת כתובות, מובן. אבל אם אתה אומר שהסיבה היא למה, כיוון שניתנה ברכה לדגים ביום חמישי וניתנה ברכה לאדם ביום שישי, שואל הרשב"א שאלה מצוינת. יש איסור של ניחוש וכישוף. אדם אומר, אם אני עושה פעולה ביום פלוני, אני אעשה פעולה בשעה פלונית, זה מנחש, הוא מחשף. אדם אומר, אני לא יוצא לעבודה אם עברה חתולה שחורה. יש כאלה שאומרים, יש להם סימן, הם עושים לעצמם סימנים. יש אנשים שמוצאי שבת לא משלמים כסף. שמעתם פעם דבר כזה? אתה בא אליהם, מוצאי שבת לא מוציא כסף. מה זה השיגעון הזה? שיגעון זה, מישהו אמר לי שזה פתרון שהמציאו אותו כשמוצאי שבת באים הגבאים לגבות את מה שנדבו בשבת. אומרים, אז לא, מוצאי שבת לא משלמים כסף. הוא אומר, ככה תרד מני, יש לי זמן במהלך השבוע. יש כל אחד עם השיגעונות שלו. יש אנשים בחנויות, אם אתה הקונה הראשון, רק במזומן. רק במזומן. אתה ספתח, הוא לא מקבל כרטיס אשראי. אין? פעם באתי לאיזה חנות אחת, אחד אומר, אדוני, תרציתי לתת כרטיס אשראי. אומר, לא, רק מזומן. מזומן. אמרתי לו, למה? אומר, אתה הספתח. ראיתי שזה אצלו, זה ספתח לי בוי ברייסר, עזבתי משהו. מיוחד. אז שילמתי לו הכל מזומן, לא זוכר כמה זה היה, כמה מאות שקלים. שילמתי במזומן, אז באמת היה לו פתיחה טובה, הוא דחף את הכל לכיס. כרטיס אשראי הוא צריך לרשום, אז באמת היה לו פתיחה טובה לכל השבוע. בקיצור, למדנו מכאן את היסוד, יש מושגים כאלה, יש דבר כזה. שואל הרשב"א, אם חז"ל אומרים לנו שהבתולה נישאת ביום רביעי, אם אין בזה בשום כישוב וניחוש. אומר הרשב"א, לא, אין בזה כישוב. למה? משום שבכל יום תתחזק בו המלאכה שנבראה בו. והיינו שזה בטבע הבריאה, שביום שנברא הדבר הוא הזמן שיתחזק בו. היות והמציאות הזאת שיש ברכה לדגים ביום חמישי, אז זה במציאות כך היה, ומאז ואילך יום חמישי יש בו ברכה לפריה ורבייה. היות והאדם יתברך ביום שישי, אז יש בו כל הדורות יש ברכה ביום שישי. היסוד הזה של הרשב"א, הוא הולך איתו להסביר איתו גמרא במסכת סנהדרין. אומרת הגמרא בסנהדרין, רב חנינא ורב הושעיה עשו בכל ערב שבת באמצעות ספר יצירה, הם ברו עגלה טילטה. הם לקחו ספר יצירה שכתב אותו אברהם אבינו, ובאמצעותו הם ברו עגלה משולשת. כותב הרשב"א, וזה אפשר רק בערב שבת. למה הם תמיד עשו את זה בערב שבת? למה לא פעם ביום חמישי? למה תמיד בערב שבת? אומר הרשב"א, כי רק בערב שבת אפשר לברוא את זה. למה? היות והבהמות נבראו, מתי נבראו הבהמות? ביום שישי נבראו לפני האדם, נבראו הבהמות. אם נבראו ביום שישי, אפשר לברוא בהמות רק ביום שישי. אם על פי מה שכותב החסד לאברהם, ידוע לכולם שהחסד לאברהם מביא שאברהם אבינו באמצעות ספר יצירה ברא גם פר, כידוע לכולם. בשעה שאברהם אבינו רץ, כשבאו האורחים לבית שלו, ונפרה אחת, שור אחד ברח, כך כתוב, ברח לקבר של אדם הראשון. הוא ברח לשמה, ואברהם לא הצליח לתפוס אותו, הוא חזר הביתה, היה לו שם שני פרים שהוא מסר לישמעאל. נשאר פר אחד שהיה צריך לעשות לשלושת האורחים שהיו לו, היה צריך לעשות להם לשון בחרדל, מאיפה הוא יעשה? אומר החסד לאברהם, כתוב בפסוק, הוא לקח את הפר אשר עשה. שואל בחסד אברהם, מה זה אשר עשה? מלמד שעשה אברהם אבינו פר על ידי ספר יצירה. כך כותב החסד לאברהם. אומר החסד לאברהם, הסבא של החידה, על פי זה תבין למה גם אברהם אבינו בישל את זה בשר בחלב. איך אתה יכול לבשל בשר בחלב? אבל לא אומר, היות והבשר הזה נעשה על ידי ספר יצירה, אז זה לא בהמה שנולדה מאימא. אם זה לא נולדה מאימא, אז אפשר לעשות אותה ביחד עם חלב, כי זה כמו טבעול. אם זה כמו טבעול, אז אין שום בעיה לבשל את זה בחלב. לכן הוא אומר, את הפר הזה הוא עשה ביחד עם חלב. לכן הם אכלו חמאה וחלב. דווקא כך כותב הספר חסד לאברהם. אם ככה, על פי זה, גם אברהם אבינו שהשתמש בספר יצירה, אי אפשר לברוא פר אלא ביום שישי בשבוע.
החסד לאברהם גם נוקט, כידוע לכולם, שאחי יוסף עשו בהמה באמצעות ספר יצירה, וגם ברו נערה באמצעות ספר יצירה. על פי מה שכותב הרשב"א, אפשר לעשות את זה רק ביום שישי, זה היום שבו הם נבראו, ממילא אפשר ביום הזה לעשות את זה. בספר צרור המור, בפרשת נוח, הוא כותב שיום רביעי בשבת מתגברת החמימות בעולם. יום רביעי בשבת יותר חם מכל השבוע. למה? משום שהשמש ביום הזה חזקה בו יותר מכל ימות השבוע. מה? משום שבו ביום נתלו המאורות, ביום הזה נברא, והיות והוא נברא ביום הזה, היות והוא התחיל להעיר ולזרוח, על כן השמש בחוזקה כחתן היוצא מחופתו. דבר מאוד יפה מביא הספר עיון יעקב במסכת יומה. ידוע לכולם, יומה דף למדי, מסופר הסיפור עם הלל הזקן. הלל הזקן רצה לשמוע את השיעור של שמעיה ואבטליון, ועלה לגג. אומרת הגמרא, ואותו יום ערב שבת היה, ותקופת טבת הייתה. מה זה ערב שבת? מה הדגש של ערב שבת? אומר הספר עיון יעקב דבר נפלא, שאף שהיה ערב שבת, ואף על פי, ועל פי רוב, מתגבר הקרירות בערב שבת. על פי רוב, יום שישי מתגבר בו הקרירות. ונתנו לכך סימן, מעניין הסימן, וקרקר כל בני שת. מופיע בתורה, וקרקר פעמיים קר כל בני שת ביום שישי בשבוע. ביום הזה נהיה יותר קר מכל ימות השבוע. מדגישה הגמרא שהלל הזקן עלה לגג, היה יום שישי, ומילא יום שישי מתגבר בו הקרירות, גם תקופת טבת הייתה. אז כמו שיום חמישי יש בו, ביום חמישי רביעי יש בו את החמימות של השמש, ביום שישי יש בו את הקרירות. בא הנציב בפרשת בו, על הפסוק החודש הזה לכם ראש חודשים, אומר הנציב, וחודש תשרי הוא המובחר ביותר במה שנוגע לצורכי העולם. למה? מפני שבו נברא העולם, וכלל גדול שבאותו יום שנברא אותו דבר, מסוגל הדבר. גם היום לדורות התחזק בו יותר, וזה מצאנו, כותב הנציב, שהאש במוצאי שבת רותח יותר. למה הוא רותח יותר מכל ימות השבוע? משום שזמן בריאת האש, מתי היה? במוצאי שבת. לכן זה חם יותר במוצאי שבת יותר מכל ימות השבוע. וכך כתב הרשב"א בתשובה תף י"ג, ומשומך היא חודש תשרי עיקר דינו של האדם על כל השנה, משום שבו ביום נידון אדם הראשון. אם ככה לומדים פה גם הנציב, גם בפרשת ראה, וגם הנציב בפרשת שמות, בשם הרשב"א בתשובה תף י"ג, שדבר שנעשה פעם ראשונה יש לו תוקף לכל החיים. אז ממילא היום רביעי הוא חם יותר, אומר לנו הצרור המור. למה? כי נתלו בו המאורות. אומר הנציב, במוצאי שבת האש חמה יותר כי נברא. כל דבר שנברא בראשיתו יש לו תוקף יותר חזק. אם ככה, אומר הנציב בפרשת השבוע, בפרשת ראה, אומר הנציב, ולפי שניתנה תורה בחג השבועות, צוותה תורה להתחזק ולשמור החוקים האלה ביום זה. למה? משום שמסוגל היום הזה שניתן בו תורה לדורות להתבונן בהם ולקבל עליו להגות בהם. אם ככה, יוצא כאן פירוש נפלא ביותר. היות וראשית הבריאה הקדוש ברוך הוא נתן לנו את התורה, מתי? בו' בסיוון. אז היום הזה הוא יום שניתן לנו לדורות, שאדם יוכל להתחזק בו בתורה. למה? היות והיום הזה, היום הראשון של קבלת התורה, השפעתו היא לדורות, ולכן אם השפעתו היא לדורות, לכן זאת הסיבה שאנחנו מתחזקים בחדש, כמו שנאמר בפסוק, ושמרתם את החוקים האלה. אומר הספר מנחת אהרון, על פי זה תבין טוב מאוד, בחג השבועות לא קוראים בתורה פרשת אמור, לא קוראים, קוראים ביום הראשון מעמד הר סיני, פרשת יתרו. מה קוראים ביום טוב שני של גלויות? אז בחג הסוכות קוראים בתורה פרשת אמור. ממתי? מביאים את כל תור ספר פרשת אמור, כל קורבנות שישנם בחגים, כפי שמופיע פרשת המועדות שבתורת כהנים, זה קוראים ביום השני, ביום הראשון של חול המועד. ביום הראשון של פסח קוראים על יציאת מצרים. מה קוראים ביום הראשון של חול המועד? שור או כסף או עז כי יוולד, משם זה מתחיל, וקוראים את כל המועדות כולם. שואל, אם ככה הספר מנחת אהרון, אז למה לא תעשה אותו דבר בחג השבועות? תקרא ביום הראשון פרשת יתרו, קבלת התורה, ואחרי קבלת התורה תקרא פסוקים בפרשת אמור. אומרים לנו חז"ל במגילה, לא,
מה אתה קורא בתורה ביום טוב שני של גלויות? מה אתה קורא? ביום טוב שני של גלויות אתה קורא בפרשת ראה. למה? כי בפרשת ראה נאמר בפסוק ושמרתם את החוקים האלה, אתה צריך לחדש מחדש את העניין שנעשה ונשמע. איזה חוקים יש לך בחג השבועות? חג השבועות אתה מקבל מחדש עול תורה. אם אתה מקבל מחדש עול תורה, זה המעלה העצומה שיש בחג השבועות. עם אלה הדברים בסייעתא דשמיא, בוא נעמוד על רעיון נפלא ביותר שאומר הספר שנקרא ויניקהו דבש. מצאנו מכנה משותף בין ראש השנה לבין חג העצרת. אמרנו בשניהם מוציאים ספר תורה. לפני חג העצרת מוציאים ספר תורה כדי שתכלה שנה וקהילותיה, ולפני ראש השנה מוציאים ספר תורה כדי שתכלה. מה המכנה המשותף? הנה איתה בירושלמי, ישנם שני שינויים בתורה. בין מה? בין פרשה של קורבנות של ראש השנה לבין כל המועדים, ובין פרשת הקורבנות של חג השבועות וכל המועדים. איפה מצאת את זה? אומר הירושלמי במסכת ראש השנה פרק ד' הלכה ח', מובא גם בדעת זקנים בפרשת פנחס. בקורבנות של ראש השנה כתיב ועשיתם עולה, בכל המועדות כתוב והקרבתם עולה, במילו בראש השנה כתוב ועשיתם עולה. אומר המדרש, אומר הירושלמי, אמר להם הקדוש ברוך הוא, מכיוון שנכנסתם לפניי לדין בראש השנה ויצאתם בשלום, מעלה אני עליכם כאילו נבראתם בריאה חדשה. נכנסתם לדין, יצאתם בשלום, כאילו אתם בריאו חדושו. רב משרשיה בשם רב אידי אומר, בכל הקורבנות כתיב חט, בכל הקורבנות שמביאים בחג כתוב שיר עיזים אחד לחטאת. בחג השבועות לא כתוב חטאת, כתוב שיר עיזים בלי חט. למה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, מכיוון שקיבלתם עליכם עול תורה, מעלה אני עליכם כאילו לא חטאתם מימיכם. קיבלתם עליכם עול תורה כאילו לא חטאתם מימיכם. אם ככה מצאנו מכנה משותף. בראש השנה כתוב ועשיתם עולה לא והקרבתם. למה? כי על ידי תשובה בן אדם נהיה בריאה חדשה. איזה תשובה? אנחנו אומרים כל יום תקע בשופר גדול לחירותנו. ובראש בחג השבועות מה? אם אתם מקבלים עליכם עול תורה, אתם נעשים בני אדם חדשים. אם ככה בסייעתא דשמיא יוצא שבשני המקומות האלה אתה הופך להיות בריאה חדשה. במה? בחג השבועות על ידי קבלת עול תורה, ובראש השנה על ידי תשובה. אלה שני הדברים שהופכים אותך לבריאה חדשה. אם ככה בסייעתא דשמיא, בוא נעמוד על רעיון נפלא ביותר. אומר הספר מנחת אהרון, יסוד נפלא. ידוע לכולם שהמקום היחיד במועדים, חוץ מיום כיפור, שמופיעה המילה בעצם, הוא מופיע רק ביום כיפור ובחג השבועות. אומרת התורה בפרשת אמור, וספרתם לכם ממחורת השבת עד ממחורת השביעית, שבת השביעית תספרו 50 יום והקרבתם מנחה חדשה להשם. מיד הפסוק אחרי זה, וקראתם בעצם היום הזה מקרא קודש יהיה לכם. בעצם היום הזה, הפעם הבאה שזה מופיע יום הכיפורים. אומרת התורה, כי כל נפש אשר לא תאונה בעצם היום הזה. פעמיים בעצם היום הזה. מתי? חג השבועות ויום הכיפורים. מה את זה? מה המכנה המשותף בין שניהם? מה מונח? אז התשובה הפשוטה שאני ראיתי את זה פעם ראשונה, אמרתי לעצמי, בחג השבועות קיבלו תורה שבכתב, פעם ראשונה היה, קבלת הלוחות הראשונות לא הסתייע, כי ב-17 בתמוז נשתברו הלוחות. מתי נתקבלו הלוחות בפעם הנוספת? מתי זה היה? ביום הכיפורים. אז אמרתי, אז כאן נאמר בעצם היום הזה, זה היה מעמד הר סיני, וקבלת הלוחות היה ביום כיפור, אז זה השלמה של בעצם היום הזה. ככה אני חשבתי לעצמי להסביר את הרעיון הנפלא הזה. אומר הספר מנחת אהרון דבר נפלא ביותר. רש"י בפרשת האזינו, עומד רש"י על דבר נפלא. שלוש פעמים בתורה מופיע המילה בעצם היום הזה, חוץ מהמועדים. איפה מופיע? אומר רש"י, אצל נוח. מה? דבר ראשון נוח. בשעה שנוח נכנס לתוך התיבה, נאמר בפסוק במפורש, בעצם היום הזה, בנוח ובנה ואשתו וכו'. בפעם השנייה מופיע גם בברית של אברהם אבינו, אבל רש"י לא מביא את זה. רש"י מביא, הפעם השנייה נאמר במצרים. נאמר בעצם היום הזה,
יצאו כל צבאות השם. הפעם השלישית נאמר אצל משה רבינו, וידבר השם אל משה בעצם היום הזה לאמור, עלה אל הר העברים. זה מה שרש"י מביא בפרשת האזינו. אומר רש"י, למה נאמר שם שלוש פעמים בעצם היום הזה? אומר רש"י, לפי שנוח בשעה שהיה אמור להיכנס לתיבה, אמרו בני דורו, אנחנו לא ניתן לו להיכנס לתיבה. למה לא ניתן לו להיכנס לתיבה? אנחנו נפריע לו. מה, הוא בונה תיבה, הוא חושב הוא ינצל מהמבול, ירשיר אותנו פה? ברגע שהוא ייכנס לתיבה, נשבור לו את התיבה, לא ניתן לו להיכנס. אומר הקדוש ברוך הוא, לא תן לו להיכנס. בעצם היום הזה, בנוח ואשתו ובניו נכנסו אל התיבה. בשעה שעם ישראל עמד לצאת ממצרים, אמרו המצרים, ברגע שיהודי אחד יצא ממצרים, נהרוג אותם. אמר הקדוש ברוך הוא, לא תהרגו אותם, בעצם היום הזה יצאו כל צבאות השם מארץ מצרים. הפעם השלישית, איפה מופיע? אצל משה רבינו, עלה להר העברים, אומר לו הקדוש ברוך הוא, בעצם היום הזה לאמור, עלה אל הר העברים. למה? אמרו ישראל, אנחנו לא ניתן לו למות. למה ניתן לו למות? אנחנו נתפלל, כך מסבירים המפרשים, ונעצור את המוות שלו. אמר הקדוש ברוך הוא, אני אראה לכם שזה יהיה בעצם היום הזה, אף אחד לא יוכל למנוע את זה. נוח נכנס לתיבה, כולם ראו, עם ישראל יצא ממצרים, אף מצרי לא הצליח למנוע את זה. ומשה רבינו עלה אל הר העברים כדי להסתלק מן העולם, ואף אחד לא הצליח למנוע את זה. אלה הדברים שכותב רש"י. אומר הספר מנחת אהרון, ירון יפה מאוד, הנושא הזה של בעצם, למה נאמר? בעצם היום הזה, כשקורה דבר חריג בבריאה, מה החריג בבריאה? כותב הרמב"ן בפרשת אמור, כותב הרמב"ן, אם אתה רואה אצל נוח נאספו כולם, כולם נאספו, כל האנשים באו ביחד עם הבהמות, באו אל נוח, זה דבר חריג בבריאה. ביציאת מצרים כולם ביחד נאספו. הוא מביא את אברהם אבינו, אומר אצל אברהם אבינו, נימולו כל בני ביתו, זה הדבר חריג, בכל מקום שהוא דבר חריג נאמר בעצם. אומר הספר מנחת אהרון, המילה בעצם, הפשט הוא במקום שיש התנגדות, שם מופיע המילה בעצם. בכל יום שיש כתרוגים נאמר בעצם. ביום הכיפורים שהקדוש ברוך הוא יושב על כיסא דין נאמר בעצם, כי הקדוש ברוך הוא דן ביום הזה. המקום הנוסף שנאמר בעצם הוא בחג השבועות, למה? כי גם זה יום דין, כי הקדוש ברוך הוא דן כמה אדם יקבל, כמה חלק בתורה הוא יקבל. אם הוא דן כמה חלק בתורה הוא יקבל, אז נאמר בעצם היום הזה, נאמר גם מקרא קודש יהיה לכם, כי יום חג השבועות הוא יום דין, בדיוק כמו יום הכיפורים. אז מקודם מצאנו משוואה בין ראש השנה לבין חג השבועות, כי בראש השנה כתוב ועשיתם עולה, ובחג השבועות כתוב שעיר עיזים בלי חטא. אבל כאן אנחנו מוצאים מכנה משותף בין יום הכיפורים לבין חג השבועות. יום הכיפורים וחג השבועות, המשוואה היא כי שניהם יש כתרוגים לעכב את הגזרות הטובות, ורק על ידי זה שאנחנו מקבלים עלינו, אם על ידי תשובה ואם על ידי קבלת עול תורה, מקבלים עלינו סדר חדש. אם ככה בסייעתא דשמיא, יש לנו כאן פשט נפלא נוסף. בספר ויניקהו דבש הוא כותב שבעצם אין מחלוקת בין השלה הקדוש והתולעת יעקב לבין הרשב"ו. למה? התולעת יעקב אומר שבחג השבועות נידונים על ביטול תורה של שנה שעברה. כי הקדוש ברוך הוא דן על פירות האילן, מה זה פירות האילן? המצוות. הוא דן, אומר השלה הקדוש בשם התולעת יעקב, על פירות האילן, מה זה פירות האילן? פירות האילן, פירוש הדבר, על המצוות והמעשים טובים והביטול התורה של שנה שעברה. הרשב"ו כותב לא ככה, שבחג השבועות נידונים על מה? נידונים על מה שיהיה בשנה הבאה, כי הקדוש ברוך הוא יושב בדין ודן מה יהיה בשנה הבאה. אז אם ככה משמע שעל פי השלה והתולעת יעקב, יום הדין של חג השבועות זה על שנה שעברה, ועל פי מה שאומר לנו הרשב"ו זה על שנה הבאה. אומר הספר ויניקהו דבש, אין כאן מחלוקת. למה? יש תחילת דין ויש סוף דין. למה הכוונה? יום ראש השנה, שהקדוש ברוך הוא דן, בראש השנה הכוונה באלף בתשרי. מה הוא דן? זה היום שבו נברא האדם. אם נברא בו האדם, אומר הר"ן, כשם שהקדוש ברוך הוא דן ביום הזה את אדם הראשון, ככה תמיד דנים ביום הזה. אומר הספר ויניקהו דבש, אבל אתה יודע שסיום קבלת התורה, סיום בריאת העולם לא היה באלף בתשרי. מתי הסתיים בריאת העולם? אומרת הגמרא במסכת שבת דף פיתת, אומרת הגמרא שבריאת העולם הסתיימה בחג השבועות. מאיפה אנחנו יודעים? שנאמר ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי,
שואלים חזל, למה נאמר יום השישי ולא יום שישי? אומרים חזל, יום השישי, הכוונה למה? ליום השישי בסיוון. השישי בסיוון היה עולם עומד תוהו. אמר הקדוש ברוך הוא, מקבלים ישראל את התורה, מוטב, אם לא, אני מחזיר את התורה, את העולם, לתוהו ובוהו. יוצא שתחילת קבלת התורה הייתה ביום ו' בסיוון, קבלת התורה היה אז, אז הגיע העולם לביסוסו. יוצא שהשלמת בריאת העולם, שהייתה באלף בתשרי, מתי הסתיים בריאת העולם? הסתיים בו' בסיוון. מביא את הגמרא במסכת פסחים, קוף י"ח, אומרת הגמרא, 26 קי לעולם חסדו, נאמר בהלל הגדול. למה 26 קי לעולם חסדו? כי כל ה-26 זה אותם השנים שהקדוש ברוך הוא זן את העולם בחסדו. למה? כי עדיין לא קיבלו תורה. אם לא קיבלו תורה, אז הוא הנהיג את העולם בחסדו. אם ככה, בסייעתא דשמיא יש לנו כמשת נפלא. תחילת הבריאה הייתה באלף בתשרי. אז התחילה הבריאה. מתי זה הסתיים? בו' בסיוון. מתי? כעבור 2448 שנים, כשקיבלו את התורה. אומר הספר ביניקי ודבש, אין מחלוקת בין התולעת יעקב לבין הרשב"ו. שניהם לדבר אחד מתכוונו. למה? כתוב בתורה בפרשת וישב, שבאים שר המשקים ושר האופים ליוסף, ואומרים ליוסף, חלום חלמנו, שנינו חלמנו חלום. אחד חלם על שלושה סלי חורי, אחד חלם על הגפן, ובגפן שלושה שריגים, כל אחד חלם משהו. אמר להם יוסף, החלום אחד הוא. את אשר הקדוש ברוך הוא הולך להיות איתכם, הקדוש ברוך הוא סיפר לכם. מה זה שלושת השריגים? שלושה ימים. מה זה שלושה הסלים? שלושה ימים. בעוד שלושת ימים, יום הולדת את פרו, יישא פרו את ראשך, את שר המשקים הוא יחזיר בחזרה, ואת שר האופים הוא יתלה. והיא כאשר פתר, כך היה, שואל רב חיים פרידלנדר, בעוד שלושת ימים יום הולדת את פרו, ממתי ביום הולדת מחזירים שר משקים, תולים שר האופים? ביום הולדת עושים בלונים, עושים עוגה עם פו, עושים נרות, עושים חגיגה, מרימים את הפציינט 8 פעמים שיהיה מבסוט. מי ביום יום הולדת, מי דן, למי מורידים את הראש, למי מחזירים את הראש, מה זה קשור ליום הולדת? אומר רב חיים פרידלנדר, זה לא יום הולדת של אדם, זה יום הולדת של הממלכה, יום הולדת של המלכות, יום הולדת את פרעה, זה לא שהוא עצמו היה לו מולדת, יום הולדת של המלכות שלו. ביום הולדת של המלכות, אתה יודע מה קורה? ביום הולדת של המלכות קורה דבר נפלא. דן המלך, מי נשאר איתו ומי עוזב אותו? על פי מה? על בסיס השנה שעברה? בודקים את התקציב של שנה שעברה. בודקים מה? הבן אדם היה בסדר? הבן אדם נתן תפוקה? בודקים את התקציב ביחס להכנסות והוצאות ומחליטים אם משאירים אותו ונותנים לו עוד תקציב. מי שלא עומד בתקציב מורידים אותו, מחליפים אותו. אם ככה בסייעתא דשמיא, יום הולדת הוא זמן שמחלקים תקציבים, מחלקים תפקידים, זה יום הולדת. אז כמו שיש יום הולדת מתי? באלף בתשרי, שבו הקדוש ברוך הוא דן מי יחיה מי ימות בחיים גשמיים, יש יום הולדת נוסף. מתי זה היום הולדת הנוסף? ו' בסיוון. איזה יום הולדת זה? זה יום הולדת לבריאת העולם מבחינת קבלת התורה, שאז הגיע העולם לתכליתו, בגלל וירא ויהי בוקר יום השישי, הגיע העולם לתכליתו. ברגע שהגיע העולם לתכליתו, לכן הושלמה הבריאה. זה הירא ויום השישי, השישי בסיוון. אם ככה באותו יום, השישי בסיוון, יושב הקדוש ברוך הוא ודן. מה הוא דן? מי יחיה, מי ימות, מי בקיצו, מי לא בקיצו. לא בחיים גשמיים, בחיים רוחניים. רבותיי, יש הרבה אנשים שבאים לשיעורי תורה, זה החיים שלהם. לא סתם הם אומרים כי הם חיינו ואורך ימינו. אנשים שבאמת מרגישים שהתורה זה החיים שלהם. אם אין לה תורה, למה לא חיים? זה החיים שלו. הוא חי בשיעור, הוא מחכה מהבוקר, 7 בבוקר, הוא מחכה לשיעור. השיעור זה כל מהוויה וכל תשוקתו, מהבוקר הוא חושב רק על דבר אחד, שיעור. ישנם אנשים שבאים לשיעור, אבל להגיד לנו שזה כל החיים שלהם, שזה כל המאוויים שלהם, שזה כל התשוקה שלהם, שיהיה להם שיעור תורה, נו, לא כל אחד זוכה לזה. למה? יש אנשים הולכים לשיעור, אבל לא בגלל שזה החיים. או שאמרו לו מהבית ספר שאם הוא לא משתתף בשיעור, לא יקבלו את הילדים שלו לחדר. אז הוא הולך לשיעור. או בגלל שאשתו אמרה לו, שכתוב בגמרא, נושים במאי קזחיון, אומרת הגמרא,
מסחר ששולחות את בעליהם ללמוד תורה. נו, אז אישה אומרת, שמע, אתה רוצה שיהיה לי זכויות בתורה, אתה רוצה שאני אנצח את היצר הרע, לך לשיעור. אבל להגיד לך שהוא חי בשיעור, אין לו שום חיות. מהרגע שמתחיל השיעור, לא חולפים אלא 120 שניות, הוא צולל למעמקי השינה, וטס ברומו של עולם למשך 45 עד 60 דקות, ואשתו אומרת, איזה יופי התורה הזאת, המאור שבה מחזירה למוטב. בעלי הגיע הביתה עייף שבור, נשכב על הקורסה, ברגע שהגיע תוך דקה הוא ישן. הערתי אותו שילך לשיעור, תראה איזה פלא, חזר כמו נמר. היא לא יודעת מה יש בכוח הזה של התורה, שנעשים כל כך ערניים. כתוב תורה מתשת כוחו של אדם, אבל זה כנראה לא על בעלה. זה שהוא נכנס לשיעור במפורט יוסף, וצלה ל-60 דקות של חרופ, ויוצא מן הכלל, הוא חוזר הביתה, שאתו איך היה השיעור, אומר, שיעור חלומי, דבר כזה עוד לא היה בהיסטוריה. אומרים לנו רבותינו, תדע לך, מי יחיה מי ימות מבקיצו מי לא בקיצו, זה כל שנה בשנה. על החיים הגשמיים זה באלף בתשרי, על החיים הרוחניים זה נעשה בבב בסיוון. זה התאריך שהקדוש ברוך הוא יושב ודן כל אחד ואחד, כמה חיים הוא יקבל, כמה יהיה לו נחת מהילדים שלו, כמה לילדים יהיה נחת ללכת ללמוד תורה. רחמנא ליצלן, אנחנו חיים בדור שלילדים כל כך קשה, כמה צריך להתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן להם טעם בתורה, שהתורה תהיה להם מתוקה כדבש. נכון שכולנו יודעים לומר את הפסוקים שמתוקים מדבש ונויפה צופים, אבל כמה צריכים להתפלל שהילדים באמת יהיה להם מתוקים מדבש, שהתורה תהיה מתוקה ועריבה להם. זה לא פשוט. זהו היום הגדול הזה, חג השבועות. אם ככה, בסייעתא דשמיא, מה אתה אומר? מה קרה? היא רוצה כף זכות? לא, למה לא? מי שולח אותך פה לשיעור? אתה בא לבד או אשתך שולחת אותך? אשתך שולחת אותך? יפה מאוד. תשאל אותה אם היא רוצה שאני אעשה את השיעור יותר ארוך. טוב, בכל אופן, מה שנוגע אלינו, אז יש לנו שני ימי דין. יש יום אחד של ראש השנה, זה באלף בתשרי, ויש לנו עוד יום ראש השנה, זה בב בסיוון, שבו הקדוש ברוך הוא דן. אם ככה נוכל להבין, מוציאים ספר תורה לפני חג העצרת כדי שתכלה שנה וקללותיה. שאלנו, תכלה שנה וקללותיה? למה לא מוציאים לפני פסח תכלה שנה וקללותיה? התשובה היא שספרים מוציאים לא בשביל פירות, ספרים לא מוציאים בשביל תבואה, ספרים לא מוציאים בשביל מים, ספרים מוציאים כי האדם נידון. מתי הוא נידון? פעמיים בשנה. פירות האילן נידונים אמנם, הענבים והרימונים והתאנים כולם נידונים, אבל הדין של פירות האילן, למה הכוונה? הפירות של האילן זה המעשים שלו שיצאו מהאדם, כי האדם עץ השדה, או כלשונו של השפתמת, כי התורה עצמה היא עץ, שנאמר עץ חיים היא למחזיקים בה, והפירות היוצאים ממנה אלה הפירות הקשורים אל החידושי תורה. אם אלה הדברים, נוכל לסיים בסייעתא דשמיא ברעיון קצר שאפשר אמנם להרחיב בו. הקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לנו, נדבר על זה פעם שיעור ארוך מאוד, לבאר רש"י בפרשת השבוע, אבל לפחות נסיים איתו. ידוע לכולם מה שרש"י הקדוש מביא בסוף פרשת הקללות, וזכרתי את בריתי יעקב ואף את בריתי יצחק ואף את בריתי אברהם אזכור והארץ אזכור. אומר רש"י הקדוש, אני לא נכנס לשאלה למה יעקב מופיע ראשון, גם את זה שואל רש"י. הסדר של האבות קודם כל צריך להיות אברהם, אחרי זה יצחק ואחרי זה יעקב, גם זה שאלה, כבר עסקנו בזה. אומר אבל רש"י דבר נפלא, המקום היחידי בתורה, היחידי בתורה שמופיע יעקב מלא, הוא בפסוק הזה, וזכרתי את בריתי יעקב עם וב, פעם יחידה בתורה הקדושה. בתנ"ך הוא מופיע עוד ארבע פעמים בתנ"ך. אומר רש"י, יעקב מופיע מלא עם וב בחמש מקומות בתנ"ך. אותו דבר אומר רש"י, תמצא בחמש מקומות בתנ"ך את השם אליהו חסר. כתוב א' ל' י' ה', אליה. האחרון שבהם, והפטרת הנביא מלאכי הוא האחרון שבהם, והאחרון שבהם אומר הנביא
הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, והשיב לבבות על בנים ולב בנים על אבותם. זה הפעם האחרונה שמופיע השם אליה בנביא מלאכי, אחרון הנביאים. רבותיי, מה כל זה קשור למה שדיברנו עד עכשיו? דיברנו עד עכשיו, כולנו יודעים שמה שיש לנו דין בחג השבועות זה על התורה הקדושה. אנחנו רוצים בעזרת השם להקריא קטע מדברי הזוהר הקדוש בא אל ההילולה של היום של ל"ג בעומר. נעמוד על קטע קטן מדברי הזוהר בפרשת בראשית, שאור החיים הקדוש בפרשת תצווה מביא אותו בקצרה, נתרגם אותו ללשון הקודש. רבי יוסי בן חלפתא ישב לפני רבי יצחק, אמר לו, שמא שמע מר, מדוע נתארך כל כך ימות המשיח בגלות זו? למה הגלות נמשכת כל כך הרבה זמן? אמר לו רבי יצחק, כך שמעתי מרב המנונה סבא, שלוש גלויות גלו ישראל ונגלו מהם בזכות ג' אבות, אבל מהגלות הרביעית יגאלו ישראל בזכותו של משה רבינו. שלושה גלויות היו עד עכשיו ונגלו, הגלות אדום, הגלות האחרונה, אנחנו נגאל בזכותו של משה רבינו. בוא וראה, כותב כאן הזוהר, בוא וערה לך שלא גלו ישראל אלא על ביטול תורה, שנאמר, ויומר על עוזבם את תורתי. אמר הקדוש ברוך הוא, בגלויות ראשונות חזרו בזכות אברהם, יצחק ויעקב, עכשיו חטאו בתורה שנתתי למשה, וכשישובו ויעסקו בתורתו, בזכות משה אני גואלם. פירוש הדבר, עד עכשיו שלושת הגלויות בזכות האבות הקדושים, הגלות האחרונה בזכותו של משה רבינו. אומר אור החיים הקדוש, ולזה נתארך הגלות, כי כל עוד שאין ישראל עוסקים בתורה ובמצוות, אין חפץ משה לגאול עם הבטלים מן התורה. משה רבינו לא רוצה לדלוג, להציל עם שבטל מן התורה הקדושה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין למה לקח אליהו, לקח יעקב אבינו מאליהו הנביא ערבון. מה הוא לקח? אומר רש"י, הוא לקח חמש פעמים את האות וו. למה חמש פעמים? שואל השפתי חכמים בשם רב אליהו מזרחי. לא מספיק פעם אחת, הוא צריך לקחת ערבון חמש פעמים את האות וו? מה מונח? אז המזרחי עונה תשובה, הגור אריה עונה תשובה, כולם עונים תשובות, נעסוק בזה בעזרת השם בעתיד. אנחנו רק רוצים לקחת משפט אחד. חז"ל אומרים, בויקרא רבו, אין הגלויות הללו מתכנסות אלא בזכות משניות. הגאולה העתידה תהיה בזכות משניות. אמר את זה הרב זוננפלד על הפסוק, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה, ציון במשפט תיפדה בגימטריה תלמוד ירושלמי ושביה בצדקה תלמוד בבלי. פירוש הדבר, הגאולה העתידה תהיה אם נעסוק בתלמוד בבלי ותלמוד ירושלמי. ידוע לכולם שהרב מבריסק אמר, הגריז מבריסק אמר, הוא לא עוסק בגימטריות, אבל להגיד גימטריה כזאת, רק רוח הקודש. ככה לקלוע, ציון במשפט תיפדה, תלמוד ירושלמי ושביה בצדקה, תלמוד בבלי, אין הגלויות מתכנסות אלא בתורה, צריכים רוח הקודש בשביל זה. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. יעקב לקח מה? לקח מאליהו הנביא חמש פעמים את האות וו. מה הסמל של חמש פעמים האות וו? ולמה דווקא יעקב אבינו הוא זה שלקח את זה? אומר הספר פענח רזה, כי יעקב מסר נפשו על התורה. יעקב אבינו מסר נפשו על התורה. איפה מסר את נפשו? ידוע לכולם מה שדרשו חז"ל על המשנה הראשונה באבות, על התורה, על העבודה ועל גמילות החסדים, על התורה כנגד יעקב אבינו. הסמל של תורה, אשתם יושב אוהלים, הסמל שלו הוא יעקב אבינו. אומר הספר פענח רזה, יעקב מסר נפשו על התורה שבכתב המחומשה ועל שבעל פה המשושה. יעקב אבינו מסר את נפשו על מה? על חמישה חומשי תורה
ושישה סדרי משנה. אם כך, והנה יעקב מילא קרסו מהם בבית שם ועבר, לכן בא לו, כותב הפענח רזה, ופעמים את האות וו, היי פעמים, למלות שמו במילוי והשלמת השם להיות מלא בוו בהי. אם ככה יוצא שיעקב אבינו, מה הוא מסמל? אשתם יושב אוהלים. מה זה אוהלים? חמישה חומשי תורה ושישה סדרי משנה. רבותיי, יושב אוהלים, איזה אוהל? כולנו יודעים שהאוהל שלנו, הכוונה לאוהל מועד. אוהל מועד, זה האוהל שלנו. ממה היו עושים את אוהל מועד? אומרת התורה בפרשת תרומה, פרק חווה, פסוק ת', וחיברת את חמש היריות לבד, ואת שש היריות לבד, וחפלת את היריה השישית אל מול פני האוהל. אותו דבר תמצאו בפרשת ויקל, ויחבר את חמש היריות לבד ואת שש היריות לבד. אומר התרגום יוינוסף בן עוזיאל, ותלפף יד חמש שריין לחוד, כל קבי חמשה ספרי אורייתא, ויד שיש שריין לחוד, כל קבי שיט סדרי משנה. פירוש הדבר, חמש היריות ושש היריות, מה הם? חמש היריות ושש היריות, הכוונה לחמישה חומשי תורה ושישה סדרי משנה. זה היסוד הגדול שכתוב כאן. יוצאים ככה, שמה שלקח יעקב אבינו את המשכון, על מה הוא לקח את המשכון? הוא לקח את המשכון חמש פעמים את העודוו, חמישה חומשי תורה ושישה סדרי משנה. למה מחכים? שיבוא אליהו הנביא. מה יעשה אליהו הנביא? אליהו הנביא יתרץ את כל הקושיות שיש לנו, שנאמר תיקו, מה זה ראשי תיבות של תיקו? תשבי יתרץ קושיות ובעיות. פירוש הדבר, הוא לקח את הערבון, יעקב אבינו לקח את הערבון. למה? הוא לקח את הערבון בגלל סיבה אחת פשוטה, כי דווקא יבוא אליהו הנביא ויחזיר בחזרה ויתרץ לנו את כל הקושיות ואת כל הבעיות שיש לנו, אליהו הנביא יתרץ לנו. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל לסכם דבר נפלא ביותר. בעזרת השם, עוד שבועיים חג השבועות, כולנו יודעים תכלה שנה וקללותיה תחל שנה וברכותיה. כותב הזוהר הקדוש בפרשת, כותב הזוהר הקדוש בפרשת אמור, ויום הביקורים בהקריבי מנחה חדשה להשם בשבועותיכם, מקרא קודש יהיה לכם. רבי שמעון פתח, תשמעו איזה פתיחה על חג השבועות, אז ירננו עצי היער מלפני השם כי בא לשפוט את הארץ. אז זכה חולקהון דאינון דמשתדלי באורייתא יממה ולילה דידין אורחי דקודש בורחו ויתחדן בשמה ואי לאינון דלא משתדלי באורייתא. אומר הזוהר, וביום הכיפורים, מה יש ביום הכיפורים, ביום הביקורים? בהקריבכם מנחה חדשה להשם, אז ירננו כל עצי היער. מה זה אז ירננו? שנידונים על פירות האילן. מי זה פירות האילן? על מי מדובר? פירות האילן, אומר לנו הזוהר, זה התלמידי חכמים שעוסקים בתורה יום ולילה. אז ירננו כל עצי היער. יום הדין על מה? יום הדין כי בא לשפוט את הארץ, על אלה שעוסקים בתורה יומם ולילה. אומר התולעת יעקב, על מה נידונים? נידונים על ביטול תורה, מי שלא עוסק בתורה יומם ולילה, על זה נידונים בחג השבועות. אם אלה הדברים בסייעתא דשמיא נוכל להבין, אומר החתם סופר, אז למה מכניסים פירות של עצי סרק? שאלנו מקודם, למה לא מכניסים פירות אילן? אז הספר שהבאנו מקודם אומר תירוץ, כיוון שיש איסור של בל תשחית. אבל אומר החתם סופר, כי הזוהר כותב לנו שביום הזה נידונים על התורה, מה יעשו אלה שאין להם תורה יום ולילה? מה הם יעשו? מביאים עצי סרק ואומרים שלא תחשבו שלכם אין חלק בתורה. איך אתם יהיה לכם חלק בתורה? אם אתם תתחברו לתלמידי החכמים ותתמכו בתלמידי החכמים, אם תתמכו בהם, תזכו שמה? תזכו שבעזרת השם יהיה לכם חלק בתורה. אז אמנם אתם לא יכולים לעסוק בתורה, אבל לפחות תהיו מתומכי אהרון, מנושא אהרון, ממחזיקי תלמידי החכמים. נסיים בסייעתא דשמיא בדברי מאור ושמש בפרשת בחוקותיי. מפני מה קוראים את התוכחות שבמשנה תורה קודם ראש השנה? כדי שתכלה שנה וקללותיה ותחל שנה וברכותיה. והנה קודם ראש השנה הוא העת שיתעורר כל אדם בתשובה,
שמשמשינו באים ימי הדין אשר ירעדו ויפחדו מאימת הדין, והקדוש ברוך הוא מוחה לעוונותיהם ומהפך להם מידת הדין למידת הרחמים, ועדי התשובה הם ממתיקים הגבורות לבל יחולו עליהם, וממשיכים השפעות טובות ורחמים גדולים על כנסת ישראל. ומצינו שגם חג השבועות נקרא ראש השנה, כמו דעית בראש השנה בעצרת נידונים על פירות האילן, וימי הספירה היא העת לעשות תשובה ולתקן מה שאיבד. ובני ישראל עושים תשובה שלמה בימי הספירה, הקדוש ברוך הוא מוחה לעוונותיהם ומהפך להם מידת הדין למידת הרחמים, ותכלה שנה וקללותיה, ובחג השבועות שהוא ראש השנה תחל שנה וברכותיה. אומר הספר תפארת ישראל, אומר הספר תפארת שלמה לרבי שלמה מרדומסק, אנחנו קוראים את הקללות, קוראים את הקללות ובזה אומרים תכלה שנה וקללותיה. מה זה? אומר התפארת שלמה מרדומסק, כמו שאנחנו אומרים ונשלמה פרים שפתנו, מה זה נשלמה פרים שפתנו? בזה שאדם מתפלל הוא כמו מקריב קורבנות. אם חס וחלילה נגזר על האדם גזרה רעה, חס וחלילה איזושהי כללה, ברגע שאתה קורא את הכללות לפני חג השבועות, תכלה שנה וקהילותיה, איך? ונשלמה פרים שפתנו, בזה שאדם מתפלל, בזה שאדם קורא בתורה, עצם זה שאדם אומר את זה, אם חס וחלילה נגזרה גזרה על האדם, אז תכלה שנה וקהילותיה באמירה זו. ומכאן תפילה לצור העולמים, שבעצם קריאת הפרשה, פרשת הכללות בשנה זו, יקוים בנו בכל עם ישראל, תכלה שנה וקללותיה, תחל שנה וברכותיה, שכולנו, כל אחד ואחד מאיתנו, יזכה לקבל את החלק שלו בתורה, ונזכה שלא תמוש התורה, לא מפיזרנו ולא מפיזר עזרנו עד עולם, ונזכה כולנו לגאולה השלמה במרב ימינו, אמן.